חייב להודות שהמליצו לי כמעט לא לעשות את השיחה הזו, כשראו את מספר המשתתפים. שיחה כזאת לא מתרחשת בכל יום. היא קורית עכשיו רק בגלל הרוחות שעדיין ממשיכות לסעור סביב מותו של אהוביה סנדק במהלך מרדף משטרתי. בסופו של יום קברנו ילד בן 16, וזו תוצאה רעה מאוד שהיינו רוצים לא להגיע אליה, לא משטרת ישראל, לא הציבור בכלל, וזה לצערי כבר קרה. אלוף פיקוד המרכז, תמיר ידאי, משוחח במשך קרוב לשעתיים עם תושבים ורבנים מאזור בנימין. בשיחה משתתפים גם ראש המינהל האזרחי, מפקד מחוז שי, השר מיכאל ביטון וגורמים נוספים. הנושא, מה עושים עם נוער הגבעות? בקצה אנחנו, אחד, הוצאנו אותם מחוץ למערכת, והדבר השני זה ששמנו את גורמי האכיפה לבד מולם. כל מי שאני מכיר לא התנדב להכניס את היד לתוך התפוח הלוהט הזה. אגב, אני אומר את זה צבא, אני אומר את זה גורמים אחרים במשטרה, משרדי ממשלה, ותסלחו לי, אבל גם לא המנהיגות המקומית והרבנים הרלוונטיים. כולנו דחקנו אותם ואמרנו זה לא בעיה שלנו. וזה לדעתי בעיה רק שלה. אמרו פה פחד, זה, אני לא חושב שזו המילה פחד, אבל אני חושב שרתיעה הדדית היא משהו ש, שאני חושב שכולם יוכלו להזדהות איתו. רבנים, רבנים, רבנים! בראש, בראש! בחודש האחרון, מאז מותו של סנדק, נרשמה עלייה חדה בפשיעה הלאומנית ובאלימות נגד כוחות הביטחון. לאורך השיחה נזהר אלוף פיקוד המרכז בלשונו, אבל הקו ברור. בנוער הגבוהות צריך לטפל קודם כל בחינוך, ולא בצווי מעצר או הרחקה. בסוף לא מדובר בארגון פשע, ולא מדובר במחבלים נוראים. בסוף זה ילדים שחלקם מבולבלים, חלקם יש להם בעיות רווחה. יש כאלה שאתה יכול להכניס אותם לקטגוריה של שובבות נאורים, ויש כאלה שאתה יכול להכניס אותם ליישוב הארץ, ויש כאלה לצערי שהוא לא עונה, לא לקטגוריה הזו, ולא לקטגוריה הזו. זה כמו סירה, הילדים, סירת מפרס, פשוט צריך ללכוד את האנרגיה שלהם לכיוון הנכון. ואם ללכוד את האנרגיה הזו לכיוון הנכון, אז יש סיכוי שהם לא ימצאו את עצמם, מתעמתים כל היום עם גורמי הביטחון, או שאנחנו נתעמת איתם. לבסוף מגלה אלוף הפיקוד שבכירים במערכת הביטחון, בהם סגן ראש המוסד, מתכננים באופן אדיר לבקר בגבעות. התארגנו מספר חברים, ביניהם ראש הגת וראש אקה וסגן ראש המוסד, שרוצים לעשות רגע סיור בחוות או בכל מיני מקומות ולשאול רגע ביחד איך אנחנו יכולים לעזור. תראו, הסיפור הכי פשוט מבחינתנו זה להביא עוד 5 תקנים לימר. אנחנו רוצים לפתור אחרת, אבל אנחנו צריכים שיהיה מי שיענה לטלפון בצד השני.